היא התחילה את הדרך מתוך אהבה לטבע, והפכה לאחת הנשים המשפיעות ביותר על הסביבה בישראל. איריס האן, לשעבר מנכ"לית החברה להגנת הטבע, מגיעה ל-555 לשיחה על הדרך האישית, על הבחירות, המאבקים, הרגעים הקשים וגם על התקווה. אז שלום לך איריס. שלום, אחר צהריים טובים, וואו מרגש. כן, מרגש לי לפגוש אותך ככה כאן. אז בואי נתחיל. מה היה הרגע שבו הבנת שהסביבה והטבע הם הייעוד שלך? זהו, קשה לשים את האצבע על רגע מסוים. אני חושבת שממש צמחתי לתוך התפקיד הזה או לתוך השליחות הזאת. גדלתי בתור ילדת טבע וזה תמיד היה חלק בלתי נפרד מהחיים שלי. אני חושבת ככל שהזמן עובר, הרגעים שבהם אני מבינה שזה הייעוד שלי ואני חייבת להמשיך לעסוק בזה ולהשתכלל ולעשות את זה טוב יותר, הם מצטברים כל יום ויום. כל יום יש כמה רגעים כאלה. למרבה הצער, כי יש כן. הרבה מה לעשות. אז תספרי לנו, איך הדרך שלך עד לתפקיד של מנכ"לית החברה להגנת הטבע, איך הדרך הזאת עיצבה אותך? גדלתי באמת כילדת טבע, והייתה לי, כשהייתי ילדה מדריכה, שריבי קראו לה, מדריכה לטבע, מורה חיילת, ורציתי תמיד להיות כמוה. ואני חושבת, או לפחות מה שאני לקחתי מזה, זה את החלק המשמעותי של חינוך, ושל החשיבות של הזדהות עם דמות שהיא דמות אה, אני לא אגיד להערצה, אבל דמות שרוצים להידמות אליה, איזושהי דמות לדוגמה. וזה היה החלום שלי, להיות בחברה להגנת הטבע, ולשמחתי מימשתי אותו כשהתקבלתי להיות מורה חיילת. ומשם פשוט נשארתי כמעט כל חיי המקצועיים בחברה להגנת הטבע. קודם בתחום החינוך, ואחר כך בתחום התכנון, בתפקידים מקצועיים. ואיכשהו קרה שהתגלגלתי להיות מנכ"לית הארגון ממורה חיילת, שזה מסע באמת מקצועית מאוד מגוון ומבחינת ההתנסות מאוד מגוון. לאורך הדרך זכיתי גם להתנסות באמת בחיים המקצועיים גם במשרד להגנת הסביבה, להכיר את הזווית של המגזר הממשלתי. אז זכיתי שתהיי המנהלת שלי, וזאת הייתה שנה מאוד מאוד משמעותית מהרבה מאוד בחינות, וגם בשוק הפרטי. והיום אני גם מלמדת בטכניון, אז איכשהו יוצא שבאמת אני מקיפה את העולם הזה של העשייה הסביבתית בכלל ושל התכנון הסביבתי בפרט, כמעט מכל זווית מבט, מהזווית האקדמית, מהזווית של ה-NGO, של ארגוני חברה אזרחית, מהזווית הממשלתית, מהזווית של השוק הפרטי. אז ככה זה איזה מסע מגוון כזה ומאוד איריס, משמעותי. כן. איריס, התפקיד הזה של מנכ"לית החברה להגנת הטבע, במיוחד בתקופה שיצא לך להיות המנכ"לית, היו רצוף אתגרים. נאמר, אני זוכרת את האתגרים המשותפים שלנו לאורך הדרך, עוד כשהיית, לפני שהיית המנכ"לית של החברה, אבל מה האתגר הכי משמעותי שנתקלת בו, ואיך התמודדת איתו? וואו, אז זהו, אז לקראת השיחה שלנו רעננתי את זיכרוני. הסתבר לי שהיום, זה בדיוק שנתיים מאז שסיימתי את התפקיד, ממש היום. רעננתי את זיכרוני ככה מה האתגרים שעברנו, כי אנחנו משוחחות עכשיו בתוך תקופה שהיא מגמדת את כל האתגרים שהיו אז. אבל באמת ככה נזכרתי שקרו הרבה דברים. היה אסון צפית שהיה מאוד משמעותי לעולם הטיילות החינוכית, שבמידה רבה לא התאושש ממנו עד היום, מעבר כמובן לאסון הפרטי והציבורי. זה השפיע מאוד על עולם הטיילות. הייתה את פרשת האסדה, אסדת לוויתן, שיצרה קרע מאוד מאוד גדול, קרע גם ברמה של יחסי אמון וגם קרע מקצועי וויכוחים מקצועיים אמיתיים בתוך התנועה הסביבתית, והיה צריך להתמודד עם זה. היה את משבר הקורונה, שהיום אנחנו מסתכלים על זה בחצי נוסטלגיה,
אבל, ואולי באיזה רווח חיוך, אבל כשהמשבר התחיל זה היה נראה כאילו החברה להגנת הטבע מחשבת את ימיה לאחור, ואנחנו לא שורדים את המשבר הזה כלכלית או בכלל, כל הפעילות הושבתה, כמו ענפים רבים נוספים במשק, ולא אפשרו לנו לצאת לטייל, יצאנו למאבק כדי שנוכל לצאת החוצה, מה שהיום כל כך ברור מאליו שזה מה שצריך לעשות, הגשנו בג"ץ בנושא הזה. אז אתגר הקורונה היה אתגר מאוד מאוד גדול, מהרבה מאוד בחינות. היו כמה אתגרים שהיו אתגרים ככה, היו 4 מערכות בחירות, גם זה היה, וכל היחסים של החברה להגנת הטבע כ-NGO שעובד בשתדלנות, בלובי, בעבודה מול מקבלי החלטות, בקידום של חקיקה.